4 X-ray 4 Hotel Sierra Charlie, how do you read me? X-ray 4 Hotel Sierra Charlie, how do you read? I hear you loud and clear. Manishma ve Herzliya. Ani mukhan u mezuman, kef lishma otchem. Toda Monier, ze haya metoraf. כמעט בכיתי, זה היה מרגש ביותר, והתמונה הזאת שרואים חצי עיגול, לא רואים את כל כדור הארץ, היא מדהימה. ומה שהכי מרשים זה שרואים את האטמוספירה, ממש רואים שכבה דקה שמקיפה את כדור הארץ ושומרת עלינו. אני מאוד תומך במדע שמקדם את האנושות שלנו לחקור ולדעת יותר על, על המרחב שאנחנו מרחפים בו. אני לא חושב שהייתי משתתף בו, כי להגיע לשם זה שנה ולחזור זה שנה, וצריך להיות שם שנתיים, לפחות סיבוב של 4 שנים, הייתי מתגעגע יותר מדי לנכדים ולילדים שלי. תודה שיר, שאלה נהדרת, אני בהחלט מאמין, ממש מאמין שיש חיים במקומות אחרים, מסוגים שונים, כל אחד יכול לדמיין איך החיים האלה נראים, ואני בטוח שנפגוש אותם מתישהו. שאלה ארוכה, החוויה הראשונה של יום וחצי הראשונים הם קשים להתרגל בעיקר בהתמצאות, שכל פעם אתה מוצא את עצמך בזווית אחרת בלי לדעת איפה הרצפה, התקרה. אחרי יום וחצי הכל מסתדר והמוח יודע כבר להתאבד. Roger, Tranquility, we copy you on the ground. Excellent, many thanks, bye-bye, ciao.